בדיקות להתאמה גנטית לפני שידוכים? אני אציין דבר אחד. במחלות ידועות, כן. ישנן עמותות, עמותת דור ישרים, שעוסקת בבדיקה הזאת. במחלות שרובן שייכות לבני אשכנז, ליוצאי אשכנז, ומבדת שהדבר הזה, לפני שאתה נגשר רגשית לנערה, לבחורה, לאישה, לפני שאתם ביניכם כבר יהיה לכם קשה להיפרד, אכן נכון לעשות את הבדיקות הללו, אבל שוב, רק בדיקות שהן דברים מצויים ועלולים להיות בעייתיים לדורות הבאים, אבל דברים שאינם מצויים לא צריך לחפש ומעל ומעבר. דברים שהם מצויים, טייזקס זו מחלה שלפני שאתה נגשר רגשית לבחורה, אם אתה יודע מראש שמבחינה גנטית עלול להיות שאתם שניכם, הצאצאים שלכם יהיו נושאים את המחלה הזאת, אז לא להיקשר מלכתחילה, זה דבר הרבה יותר נכון, הרבה יותר בריא, שלוות הנפש בשבילכם, לדברים שאתם יודעים ואותם כן לעשות.